אנחנו נמצאים ממש בימים האחרונים של השנה הזאת, פחות משבוע לסיום השנה ולתחינת שנה חדשה. כל עם יש להם חגים, כל דת יש להם חגים, לא חשוב, אפילו מדינה קומוניסטית על החגים, כי בן אדם צריך זמן לנוח, בן אדם צריך זמן לחיי חברה, יש להם חגים. אבל המציאו אותם אנשים מכל מיני סיבות, וכל פעם מתחלף. החגים של עם ישראל זה חגים שאלוקים נתן אותם. זאת אומרת, מי שעשה את הבן אדם, הוא גם נתן את החגים. כלומר, יש כאן התאמה בין לבין. החגים שאנשים ממציאים, ממציאים לזה שמות, תאריכים וכדומה. אין לזה משמעות פנימית. האדם רוצה קצת לנוח, קצת לצאת, קצת ולעלות, למה לא? למה לא? לעומת זאת, חגים של עם ישראל, יש להם תוכן פנימי שנצרך לנפש של האדם. בשנה 365 יום, זה 52 שבתות בדיוק. 52. כפול 7 נותן לנו 364, זה מספר השבתות, זה תחנות ביניים. אבל עכשיו באים חגים, יש לנו 7 ימים של חגים, ראש השנה, יום כיפור, סוכות פעמיים, שבועות, פסח פעמיים, בסך הכל 7 ימים. ותעקבו בבקשה אחרי המספר 7. יש לנו כאן את 7 ימים של החגים. ביהדות, כידוע לכולכם, המספר 7 יש לו יסוד גדול מאוד, כי העולם נברא 7 ימים. כמה חורים יש לנו בגולגולת? 2, 4, 6, 7. וגם הגוף בנוי 7 חלקים. ויש ככה הרבה דברים שהם בנויים על המספר 7, שלא ניכנס כרגע לפרט אותם, זה הרבה מאוד. כי העולם נברא 7 ימים. עכשיו תזכרו טוב. 6 ימים עשה השם את השמיים ואת הארץ. וביום השביעי שבת וינפש. 7 זה מספר של חיצוניות, של חומר. 6 זה חומר ו7 בפנים. ואני אסביר לכם גם למה. מישהו זוכר עוד קצת גיאומטריה. קוראים לזה 6 צידי המעטפת. כל דבר בעולם יש לו 6 צדדים. למעלה, למטה, קדימה, אחורה, ימינה, שמאלה. אם מישהו עוסק בכם בבנייה, כשאתה בונה, כשאתה מסרטט, הרמוניקה, צריכה לתת, קוראים לזה 6 היטלים, כדי לתאר דבר. והשבע זה הפנימיות. ממה זה עשוי? מברזל, מנחושת, מקרטון, זה מספר 7. אם כן, מספר 7 הוא מספר של פנימיות. 6 הוא מספר של חיצוניות. אז הראיתי לכם עכשיו, השבתות זה מחזור של 7. החגים גם 7. גם הימים שיש לנו חג זה 7 ימים. עכשיו, 6 ימים אנחנו עושים את הכל. זורעים, חורשים, בונים, כל מה שיש בעולם. כי 6 ימים עשה השם שמיים וארץ. ואילו ביום השביעי אנחנו מזינים את הבטריה, עושים הזנה, ריצ'ארג'ר, הטענה. אתה מחבר בשבת את הנשמה לאלוקים. למה? כי את האדם הוא עשה מהאדמה, זוכרים, עפר מן האדמה, וייצר את האדם עפר מן האדמה, נכון? זוכרים? והנשמה ויפח באפיו נשמת חיים ויהיה אדם לנפש חיה. מה זה ויפח? נפיחה. כלומר, הנשמה שבאדם היא ישות רוחנית אלוקית. וזאת הסיבה שאדם נקרא צלם אלוקים. הוא נקרא צלם אלוקים. אז כמו שבששת הימים אנחנו מספקים את כל האמצעים לקיומו של הגוף, ככה בחג ובשבת מספקים את האנרגיות של הנשמה. יוצרים את האיזון המתאים.